בבאר שבע, שזה הוקם לפני כעשור כמתחם פנאי ואוכל, ורצו לעשות אטרקציה. אז מה המוטיב המרכזי פה הוא כמובן הקטר, שמספרו 14. וזה באמת המוטיב המרכזי של המקום הזה, לפי השיר המפורסם של חיים חפר. אבל למעשה יש פה אנומליה, חוסר התאמה היסטורית. התחנה העות'מאנית פעלה בין 1915 במשך כ10 שנים בלבד. הקטר הזה עשו מאמץ גדול מאוד להביא דווקא את הדגם הזה מסוף תקופת המנדט הבריטי. זאת אומרת שמעולם קטר כזה לא עבד בתחנה הזאת. אבל למה דווקא התאמצו להביא אותו? למעשה שהיה כך היה. עכשיו אנחנו הלומי קרב של כיבוש באר שבע, ובאמת כחלק מהמאמץ המלחמתי של העות'מאנים והגרמנים, הם רצו לכבוש את הנכס הכי חשוב של הבריטים, שהיה תעלת סואץ. והם ניסו ולא הצליחו, ואז הם הבינו שצריך להביא הרבה יותר צבא והספקה. איך מביאים הרבה יותר צבא והספקה? בעזרת רכבת. אז הם גייסו את מייסנר. מי זה היה מייסנר? ההוא של הרכבת החיג'אזי.